טוב, כאן חדר החדשות. נשיא ארצות הברית, ג'ורג' דאבליו בוש, הורה הערב לצבא ארצות הברית להמשיך ולהפציץ את אפגניסטן. ההפצצות חודשו לפני שעה קלה, ולידי הפרשן הצבאי שלנו, דני דניאל. יש לך חולצה משגע ובורית משגע. אם כן, ריקי, בואי נעשה סדר בדברים. מה ידוע לנו, דני, עד עכשיו? מה ידוע לנו? זהו, זה מה שאני... טוב, ממקורות זרים, לא, אנחנו אומרים את זה. המצב עכשיו הוא, ואני אומר את זה באופן מסוים, די זהיר, מכיוון שאנחנו ניזונים מידיעות של רשת CBS, שמצטטת את רשת ABC, שמיירטת את הידיעות מסקאי ניוז. ובכן, על פי המקורות האלה, ככל הידוע לנו, ואני נזהר בדבריי, משום שכרגע נמסרה ב-CNN הכחשה מפי דוברו של ג'ורג' דאבליו בוש, לדבריו שנמסרו מפי דונלד דאבליו רמספלד ברשת LW ג'זירה, שהם בכלל אל-קאידה דאבליו מניאקים. דני דאבליו, דניאל, אני מבינה שהאיש הרע בכל הסיפור הזה הוא אוסמה דאבליו בן לאדן. לא כך מדויק, בואי נעשה סדר בדברים. בן דאבליו לאדן הוא מוסלמי אדוק, ולכן כל מה שנמסר בשמו או מטעמו, או מטעם מישהו שמטעמו, בהחלט. איך לומר, חשוד בלכאורה שאולי ייתכן, והוא אינו משקף את מה שרשת TZW טריז מדווחת, והרגע בשידור חי בשידור W מ-CNCN. דני, יש באחורינו תמונה שאנחנו יכולים כרגע לראות. מה אנחנו רואים בתמונה הזו כשאנחנו רואים אותה? טוב, אנחנו... בואי נעשה סדר בדברים. מה שאנחנו רואים זה תמונה ירוקה עם קצת אור באמצע והרבה נצנצים כאלה ש... תודה דני, ותמשיך לעקוב. בואי נעשה סדר בדברים, אחרי מי לעקוב? לא יודעת, זה מה שתמיד אומרים. תודה, אני אחזור לכם עם פרטים טיפה יותר מורכבים. תגיד דני, רואים לי את הרימל? רואים את הרווח בשיניים. מה באוויר? אמא שלך באוויר, חתיכת ערה. ערב טוב מחדר החדשות. התפתחות דרמטית באפגניסטן, כתבנו לענייני ערבים, דאוד יערי, אתה עוקב אחרי הנעשה שם? כן, ריקי, אפשר להגיד זאת כך, הרכבת יצאה לדרכה, אבל העוקף עדיין על הסוס ולאמור. ואין לי אישור, אני רק מצטט את זה, ואני אומר, אם מקבלים אז יודעים. כרגע דיווח דרמטי מאפגניסטן, על פיו אוסמה בן לאדן הופיע בנאום טלוויזיה אצל המראיין אבו אל-ענטוז, וירק על דגל ארצות הברית. דאוד, כמומחה לענייני ערבים, מה המשמעות של... יריקה על דגל באסלאם? שאלה טובה, קרי ביסלי. ובכן, באסלאם, כשמישהו מביא מוכתה על דגל, המשמעות הדתית והלאומית היא שהוא שונא את המדינה שלה שייך הדגל, וזה ממקור מוסמך שעדיין לא מאשר לי את הידיעה שהוא בעצמו נתן אוסלו מצח לגבור אותו, אין מי שיעשה, ולכן הקש גם יעבור על גב הגמל והכבש ה-16. שדע לך שאתה הרבה יותר משכנע מברנע. רגע, אני מקבל כרגע ברייקינג ניוז, ממש לפני מספר שניות נפל דבר, מנהיגי הטליבאן הודו בראיון מוקלט שנערך איתם לרשת פוקס קידס שהם לא אוהבים יהודים. אני אומר, אין לי אישור לידיעה הזאת, אני אומר את זה, אבל אם אני אומר, אני סומך על עצמי שאני יודע על מה אני אומר. אם אני מברבש, אז סימן שאני מחרטט. אבל ממקור מאוד מוסמך, עכשיו שאני קורא בפרונטר, אומר עומר שריף עלי נמנוש, שהתאמן אצל הג'יהאד האיסלאמי ביוון, שגם הורדוס היה מגרבץ בבטנוק של האוזן. כן. זה בהחלט דרמטי מאוד. אני שווה וחוזרת על הידיעה האחרונה לטובת מי שיצטרף אלינו עכשיו. ובכן, מסתבר שמנהיגי הטלטאביז לא אוהבים יהודים. כמובן, פוסטמה, לא טלטאביז. כמובן, סליחה, טעות שלי. דאוד, אני ידעתי את התשובה לשאלה, אבל בכל זאת, בשביל הצופים, מי מאיתם שלא יודעים, אולי תוכל להסביר לנו מה ההבדל בין הטליבן לטלטאביז? טוב, יש מספר עניינים, מספר גורמים שיכולים להביא את הדבר הזה. כן, מה שאנחנו יודעים היום עוד שכאן, ואין לנו אישור לכך שהטלטאביז צעירים בפנים, והטליבן לעומת זאת צעירים בכל הגוף. כמו הנשיא קצב. כן, מלבד זאת, הטליבן הם אלה שאומרים, הדבח אל-יהוד, הדבח אל-אמריקה, ותוקות עליכם אחד על מה, הוא נאטון ואחד על כולכם אחד ואחד. והטלטאביז אומרים, בטן, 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 דאוד, לפני שאנחנו מסיימים, אני רק רוצה לשאול אותך, מה אנחנו רואים בתמונה הזאת? ובכן, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים אור ומסביב נצנוצים ירוקים, כתם ירוק, לא על פי מקום מוסמך, כן ידיעה מוסמכת, אין מה להגיד, גם יהיה אישור. תודה דאוד, ותמשיך לעקוב. שימי לב על הביסלי.
אני ממשיך לעקוב. כבר אני חוזר, אני עוד לעקוב. טעות.